זוהר הקדוש, דף היום משיעור השקפה, עמודים ס"ד את הצ"ו לפרשת פנחס, שיעור מספר 22. אומר דוד המלך, הושע עבדך אתה, אלוקי, שמח נפש עבדך אתה עוזך לעבדך. אז ג' פעמים אמר פה עבדך, כנגד מים, כנגד ג' פעמים שאדם צריך לעשות את עצמו עבד בתפילה. תפילה מחולקת, לברכות הראשונות האמצעיות והאחרונות. אז הוא נסע עבד בברכות הראשונות שצריך להיות כעבד המסדח, המסדר שבחים לפני רבו. באמצעיות, ששם הבקשות, כעבד המבקש מתנה מרבו. ובג' האחרונות, כעבד המודה לפני רבו על המתנה שקיבל ממנו. אז אלה ג' בחינות עבודות שאדם צריך לעשות. מהי עבודה? אמרו חז"ל שתפילה היא עבודה. למדנו תפילה היא עבודה שבלב. זאת אומרת שאדם צריך לשנות את ליבו ולהיות יכול. אדם שיודע לשבח, שיודע לבקש ושיודע להודות. לשבח, לבקש ולהודות. אז צריכים לשבח את השם כי הוא גדול מאיתנו. זו תנועה שאני צריך לעשות בנפשי. כי אם אני משבח מישהו שהוא גדול ממני, זאת אומרת, אני צריך לוותר על האגוצנטריות שלי. ואם אני מוותר על האגוצנטריות שלי, אז יש גדול ממני ואני קטן. קטן צריך להתבטל בפני גדול. תנועה שנייה שבה תכף ננסה להבין למה בכלל צריך להיות עבד כשאני בא לבקש. אם אני בא לבקש, אז אני צריך להניח שלי אין ולנותן יש. אז אני צריך לקבל את הבורא לא סתם כגדול ממני, אלא שכל השפע בא ממנו, שהוא זן ומפרנס לכל. בן אדם רוצה להרגיש שהוא המקור של הכל, ולא שיש סיבה ראשונית קודמת לו. זאת אומרת שהוא לא בתחילת התהליך, אלא למרות שיש לו הרגשה אני בוחר, אני ברשות עצמי, פתאום מבין שהוא לא ברשות עצמו. יש מישהו לא סתם גדול ממנו. אז יכול להיות שהוא גדול ממני, אבל אני עושה לבד. אומר לא, לא רק שהוא גדול ממך, גם הכל בא ממנו. כי יכול להיות שמישהו נגיד יותר חזק ממני, יותר יפה ממני, יותר חכם ממני, אבל יש דברים שאני עושה בעצמי. אומר לא, זה הכל בא ממנו. לכן צריך לבקש ממנו. מבחינה האחרונה זה להודות לו. לא, שאדם לא ירגיש שחייבים לו. יכול לומר, הוא עשה אותי, שידאג לי. כי אם אני מודה, זאת אומרת שאני צריך גם לשלם על זה ואני רוצה קשר. ההודיה אומרת שאפילו אם מצד הדין מגיע לי, כמו שאני הולך לחנות ומקבל מה שקיבלתי מהמוכר ושילמתי לו, ואני אומר לו תודה. על מה אני אומר תודה? התודה היא על הקשר, לא על הדין. על הדין אני חייב לשלם. זה לא יעזור לי אם אני אגיד תודה, אקח את הדבר וילך. למרות ששילמתי, אני גם אומר תודה. למה? כי אני מבין שנוצר פה קשר. על הקשר אנחנו אומרים תודה. ואנחנו גם רואים אותו כגדול, גם כסיבה ראשונית, וגם כמקום לקשר. לכן משים שלום זה עיקר הקשר עם השם. ופה צריך לעשות עבודה. למה צריך לעשות עבודה? ולמה בתפילה דווקא? למה לא עבודת כפיים? התשובה היא, כי העבודה העיקרית שאנחנו צריכים לעשות זה לשנות את ליבנו, שתהיה לו צורה של השפעה ולא רק צורה של קבלה. צורה של השפעה מתבטאת באופן הזה, שאנחנו משבחים, מבקשים ומודים. זאת הצורה שבה אני צריך לשנות את ליבי, להיות שלם לפני בורא עולם. אומר, כדרך זה, כדרך האישה להיות עובדת לבעלה. מה זה להיות עובדת? וכדרך בנים להיות עובדים לאביהם. להיות עובד זה אומר להוציא מהכוח אל הפועל את התוכנית שיש במי שאני עובד אליו. היות ואנחנו בנים להשם יתברך, ואנחנו רוצים לעבוד אותו כבנים, כאוהבים. אנחנו רוצים להוציא מהכוח אל הפועל את התוכנית של הבורא, את מחשבת הבריאה. ומחשבת הבריאה הייתה להיטיב לנבריו. אם האדם יהיה בבחינת משבח, מבקש ומודה,
ואז הוא יוכל ליישם, להכין את עצמו, לקבל את הטבעת השם. אבל אם הוא יחשוב שהוא הגדול, או שהדברים באים ממנו, והוא לא בכלל רוצה קשר, אז הוא לא יהיה במקום שיכול לקבל את ההטבה. דוד המלך נעשה עני, חסיד ועבד. רואים את זה בפסוקים שאומר, תפילה לדוד עתה, אדוני אוזניך, ענני כי אני ואביון אני. אז נעשה אני. הוא אומר כי אני ואביון אני. זאת אומרת שאדם צריך להביא את עצמו להרגיש את העניות שבו. לאחר מכן הוא אומר, שומרה נפשי כי חסיד אני. אז הוא גם חסיד. ואושר עבדך, אתה אלוקיי, הבוטח אליך. אז הוא נעשה גם עבד. אז אני חסיד ועבד. למה הוא צריך לעשות אני? הוא אומר, זה המקום של אוזן לקבל את תפילת העני. כי כשאדם מתפלל כעני, על זה כתוב, כי לא וזה ולא שיקץ העינות עני, ולא הסתיר פנה ממנו ושבוא אליו שמע. האדם צריך להרגיש את העניות שבתוכו. שהעניות זה אומר שלא עצמו אין כלום. ואם אדם מרגיש עני, אז הוא יכול לבוא, להתפלל ולבקש מהשם. ולא בזה תפילת עני. אם אתה בא כעני, אם אתה בא כעשיר, ואתה עושה טובה שאתה לוקח, או אתה דורש, זה לא נקרא עניות. עני, זה כמו שכתוב על המלכות שהיא דלה ועניה, אין לה מגרמה ולא מידי. אין לה מעצמה כלום. אם אתה בא בצורה כזאת שאתה יודע, לי אין מעצמי כלום, הכל שלך השם, אתה פה בעל הבית, אז התפילה היא אמיתית. אבל אם אתה בא בדרישה, אז כשאדם בא בדרישה הוא בבחינת דל גאה. למה הוא צריך לבוא כך? כתוב, דלותי ולי הושיע. שזה בקשה מצד המלכות שלא ימות משיח בן אפרים. כי במצב הזה, משיח בן אפרים נמשך מן המלכות, בעת שהיא יונקת מהשמאל, וזה מצב שהוא קשה מאוד, כי כשאין לה חסדים למלכות, אז חוכמה בלי חסדים אי אפשר להשתמש. אז היא מרגישה ענייה. והיות במשיח, ובמצב הזה בן אדם מרגיש שיש לו תשוקה גדולה, רצון גדול, אבל הוא לא יכול לקבל את ההערה. ובמצב הזה בן אדם עלול להתלונן מאוד, להיות מבחינת דל גאה, ומזה צריך להיזהר, כי במצב הזה הוא מת. אחר כך עשה את עצמו חסיד. שומרה נפשי כי חסידן. למה חסיד? כדי לבקש בשביל הכהנים, דיינו הצד שבו אדם עובד בבחינת חסד כל כולו, שיכול לוותר על עצמו לגמרי. זה שונה מעני, למה? כי אני מרגיש את הרצון שלו. חסיד אומר, אני מוותר על עצמי לגמרי. אחר מכן עשה עצמו עבד. שלמה, אחרי שקיבלו את
כל בחינות החגת, חסד גבורה ותפארת, שהם ימין שמאל ואמצע, שאני הוא שמאל, והכהן זה קו ימין, ודווקא החסיד זה קו אמצעי, כשתיקן ג' קווים, חסד גבורה תפארת, אז הגיע לג' ספירות העליונות דוד המלך. על זה הוא אמר, איך אני אשיג את הג' בחינות העליונות? אז אמר, מזה אני לא מבקש. לא נגע בהם. אמר השם, לא גבה לי בי ולא רמו עיניי ולא הלכתי בגדולות ובו נפלאות ממני. הבין שזאת מדרגה גבוהה ממנו. שלמה אמר, הרי בינה השיג משה רבנו. אני רוצה את החוכמה. חוכמה עליונה שלמעלה ממדרגת משה, ביקש ולא קיבל. שואל הזוהר הקדוש, איך אתה אומר שהוא לא קיבל? כתוב הרי, אמרתי, החכמה, והיא רחוקה ממני, זאת אומרת שהוא לא קיבל. אבל כתוב, השם נתן חוכמה לשלמה, אז הוא כן קיבל. נכון, קיבל חוכמה, אבל לא החוכמה שביקש. הוא ביקש חוכמה עליונה, זו שמעל בינה. והוא קיבל חוכמת התא, דיינו את המלכות. והוא רצה להשיג את החוכמה העליונה ולא קיבל. איפה ראינו שהוא לא קיבל? כתוב, אמרתי איך כמה אוויר רוחקה ממני. נותן בו הערה צדדית, הזוהר הקדוש, שאומר, הרי חזל פרשו את זה על פרה אדומה. הוא אומר, נכון, אבל 1,000 פנים לתורה. 70 פנים לתורה, עין פנים. ואפשר לראות עוד פירושים. זה פירוש נוסף. אז עד כאן, מראים לנו את ההשתנות שאדם צריך, ואדם לא עובד רק בבחינה אחת. יש לו, בכל מצב, צריך לשנות את ליבו כדי שיוכל לבנות את עצמו בחמת צדדים, ובכל פעם יפעיל צד אחר בתוכו כדי לבוא לאותה שלמות רצויה. הרב כן נותן לנו מאמר מאוד מוזר פה. ראיה מהמנה בא לתלמידי רבי שמעון ומפרש, הזוהר הקדוש אומר להם, קום לומר את דבריך, מפרש את המדרגה של כל אחד ואחד. מתחיל עם רבי אלעזר. הוא אומר שרבי אלעזר הוא בחינת קו אמצעי. שהשם שלו מורכב מאל ועזר. אל זה קו ימין, עזר זה קו שמאל. וכשהם נמצאים יחד בשם אחד, אז זה קו אמצעי. איפה למדנו שעזר זה שמאל? אל מלשון אל רחום וחנון, וכן הלאה. שם למדנו שאל הוא חסד. זה נכון שכתוב גם אל זועם בכל יום, שהוא גם נחשב לפעמים לצד של גבורה. אבל במקרה זה הוא נקרא חסד. ועזר למדנו, עזר כנגדו. אעשה לו עזר כנגדו. שמלכות נבנית מצד השמאל של הזכר. ולכן עזר נחשב לשמאל. כשמתייחד הימין בשמאל, אז זה מבחינת הזרע שיוצא מהכוח אל הפועל. שאין זרע אלא רק ממנו. וזה נותן את הכוח של רבי אלעזר להיות קו אמצעי. רבי יוסי הוא כיסא שלם לאדונו. מאיפה למדנו זה? כי יוסי עולה בגימטריה כיסא. פי וו. גימטריה אלוקים. שזה מבחינת המלכות, שהמלכות היא נקראת כיסא לאדונו. רבי יהודה זה אותיות הוד. שההוד הזה זה מבחינת שמאל. זה הוד יודקי, שם מבחינת דלת חיות. לאחר איחוד ימין ושמאל נחשבים לג' חיות, שזה ג' קווים. שבכל אחד דלת פנים.
וזה מבחינת גם יהודה, שממנו בא דוד, שהודע לקדוש ברוך הוא במדרגת הודעות שהוא מצדו. רבי אלי, שהוא גימטרי היבוק, שזה לשון בקי, יבוק אותיות בקי. רבי אלי היה בקי בהלכה. רבי יהודאי הוא בחשבון אל, כמו המלאכים מיכאל, נוריאל, גבריאל, רפאל, הרשומים עם שם כל בסופו. כמו שכתוב, כמו יש לאל ידי, שהוא לשון חוזק, וזה לשון כל. איך מפרשים את המושג אל? א', הוא דמות אדם. כמו צורת אדם של שני יהודים, של א', זה בית זרועות, והו' זה כנגד הגוף. ומה עם הלמד? זה סוד ג' חיות. של כל אחד בדלת פנים, ג' חיות, הרמוזות, אריה שור נשר, שהם עולים למד, ומראשי ג' הוויות. השם מלך, השם מלך, השם ימלוך לעולם ועד, שזה ג' יהודים. שבכל אחד דלת פנים, כי י' כ' ו' כ' זה דלת פנים. רבי אבא עושה את חשבון דלת, א' ועוד ב' ועוד א', זה דלת. שזה מראה על דלת חיות, וזה נקרא קו שמאל, כי אם זה דלת חיות ולא שלוש, זה אומר שזה לא בזיווג עדיין. כמובן יש הרבה מה לדבר על השמות הללו, ואין לנו איך לפרש אותם פה יותר, לא מפרש לנו. אבל מה כן צריך ללמוד מזה? שכל אחד מהשמות של כל אחד מבני אדם יש לו סודות. השם מבאר את מקום העבודה של האדם. אומר רבי שמעון הוא כאילן, ורבי אלעזר בנו וחבריו, שם החמישה שהזכרנו, שם רבי אלעזר, רבי יוסי, רבי יהודה, רבי אלי, רבי יהודאי, רבי אבא יש גם. זאת אומרת, כענפים גדולים היוצאים מן האילן, שדומים לזרועות ושוקיים. רבי שמעון ובנו רבי אלעזר הם סוד קרב אמצעי. דעת, תפארת ויסוד, שהוא גוף האילן. רבי יהודאי הוא חסד, רבי אבא הוא גבורה. רבי אלי הוא נצח, רבי יהודה הוא הוד. חזר כאן רבי יצחק ורבי חייא. אומר, נראה שזה היה קודם ההידרה, אחר כך נשתנו הסדרים, והיו 10 תלמידים בהידרה רבה. כמו שנדבר שם שמותם. אחר כך נשארו 7, כמו שנדבר בסוף ההידרה. אז כל מה שאנחנו יכולים ללמוד מכאן, זה רק שיש משמעות לשמות. אי אפשר ללמוד מזה כלל לכל המקומות, כי ראינו במקומות אחרים בזוהר הקדוש, כמו למשל במאמר בתיין חמרין, בהקדמת ספר הזוהר, שרבי אלעזר ורבי אבא הם מדרגת חוכמה ומדרגת יחידה, זה רבי שמעון. אז כל מקום נלמד לפי מה שמורה לנו באותו מקום, כי הדמויות האלה של הזוהר הקדוש באים לבאר לנו מכל מיני מדרגות. פה באר לנו מהמדרגה הזאת. עד כאן היום, תודה רבה.